סגן השרה יאיר גולן מצטרף אלינו. שלום, מר גולן. שלום, בוקר טוב. מה אתה מחוייך כל כך כאילו לא התפרקה לכם הממשלה? הביטחון העצמי שבו גילה גמליאל, חברתי לכנסת, מדברת, הוא בהחלט מעלה חיוך. ומה אתה יודע, איזה קונטרה אתה יודע לתת לה כדי להגיד שמי, את ממציאה? כי זה ביטחון שמבוסס על פרישת יושבת ראש קואליציה, הוא די מבוסס. אני חושב דבר מאוד פשוט. הממשלה הנוכחית, ממשלת הצלה לאומית, ממשלת אחדות לאומית, ממשלה שמוכיחה שדתיים וחילונים, ימין ושמאל, ערבים ויהודים, יכולים לפעול לטובתה של מדינת ישראל. זו ממשלה ששיקמה את משרדי הממשלה והוציאה אותה מקיפאון מוחלט, ועם מצב של, הייתי אומר, כמעט קטטוני, ואני חושב שהיא ממשלה טובה. ולכן היא תמשיך ותפעל. נניח שכל זה נכון, נניח שכל זה נכון, אבל הפוליטיקה סותרת את זה. הפוליטיקה לא סותרת את זה. אכן חטפנו מה שנקרא מכה משמעותית בכנף עם הפרישה הנועלת של סילמן, שהוכיחה שכל חפצה זה לחבור לימין הקיצוני במדינת ישראל ולחבורה של מושחתים ומסואבים, בסדר. אבל אני לא רואה את נתניהו מקים ממשלה. אני חושב שהאפשרויות שפתוחות בפנינו הן מגוונות יותר, ואני מקווה שבאמת נצליח לייצב את הקואליציה, להגדיל אותה, ולהמשיך ולהוביל את מדינת ישראל בביטחה ובאחריות ולטובתם של כל אזרחי ישראל גם שנים קדימה. סגן השר יאיר גולן, זאת מורן אזולאי, רציתי לשאול אותך אתמול בפגישה לילית של אנשי ימינה, הם מסכמים גם לפני כן עם בנט וגם בינם ובין עצמם שהדרך היחידה להמשיך לתפקד בממשלה הזו היא פשוט לקחת אותה עוד קצת ימינה, כלומר לקדם סוגיות ימניות מובהקות. אתה יכול לחיות עם זה? אני לא דן בספקולציות. יעלה נושא, נדון בו. יעלה עוד נושא, נדון בו שוב. אני חושב שמה שהממשלה הוכיחה עד עכשיו, וחבל מאוד שסילמן, שהייתה חלק מהעניין הזה, התעלמה מהעניין, זה היכולת כן להידיין אחד עם השני, ובחלק גדול מאוד מהדברים להגיע לפשרות. ובדברים שאי אפשר להגיע לפשרות, עדיף לא להעלות אותם על סדר היום. אני חושב שהניסיון הזה להיות יותר ליכוד מהליכוד, או יותר קיצוני מהציונות הדתית, שזה מפלגה שהיום שהיא בושה לציונות הדתית, אני חושב שזה ניסיון נועל. חבל מאוד שסילמן לא עמדה בלחץ. אני מקווה ששאר חברי סיעתה כן יעמדו בלחץ, וימשיכו להיות שותפים להובלת ישראל בביטחה. אבל יש לך ככה קצת חרטות אולי על הדרך שבה דיברת על המתנחלים והתבטאת בכל מיני סוגיות שעשו את החיים קשים גם לאנשי ימינה וגם לעומד בראש הממשלה הזאת? אני לא מקבל את זה. דמעות התנין האלה שכביכול עשינו את החיים קשים, אני חושב שאין לזה שום אחיזה במציאות. מה שראינו בחודשים האחרונים על פי רוב, זה תהליך דמוקרטי תקין. ככה צריכה להתנהל מדינה. יש חילוקי דעות, מתדיינים, לפעמים אפילו רבים, לפעמים אפילו הריבו תקשורתי, בסופו של דבר מתפשרים וממשיכים הלאה. ככה מחזירים לאזרח הישראלי תחושה של נורמליות. טוב. לא מחזירים תחושה של נורמליות בזה שהופכים את בן גביר ללגיטימי. ורק תן לי להבין, יאיר גולן, אתה אומר, הממשלה הזאת תחזיק מעמד ותמשיך לתפקד, ויהיה לכם את הקולות כדי להעביר גם חקיקה בכנסת. זה מה שאתה אומר לנו הבוקר? אני אומר דבר פשוט, שאני לא יודע מה צופן העתיד בחובו. אני חושב שהסיכויים שהממשלה הזאת תמשיך לתפקד, ותמצא את הנוסחה הגואלת לייצובה, לעומת האפשרות שנתניהו, איש מושחת, שעומד בפני משפטו, שמתברר מיום ליום שהוא מושחת יותר ממה שחשבנו, אז האיש הזה יוביל את מדינת ישראל, זה לא רק בלתי סביר, זה הדבר, הייתי אומר, המוסרי הכי היום ונורא שיכול לקרות למדינת ישראל. אנחנו נשמע אתכם עכשיו, סגן השרה יאיר גולן, מנמיכים לגמרי את הטון, גם בנושאי דת ומדינה. רגיון, רגיון. רגיון, גם בנושאים מדיניים, ביטחוניים, אביתר וכו'. לא, אני אומר... לא, אני אומר, אמרתי שוב, אני חושב שהפגענו בכל החודשים האחרונים, מצד אחד, עמידה על עקרונות, ומצד שני, יכולת התדיינות טובה, עם לא מעט פשרות. מי כמו עידית סילמן עצמה יודעת כמה פעמים, או פעם אחר פעם אחר פעם, התפשרנו. אני מזכיר לכם שאתם, העיתונאים, לעתים אפילו לאגתם לנו, איפה העקרונות שלכם, למה אתם מתפשרים כל כך הרבה? אז אנחנו עשינו את זה מתוך אחריות לאומית, מתוך גישה בוגרת, מתוך הבנה שככה צריכה לתפקד דמוקרטיה.
אני לא, אמרתי שוב, אמרתי מקודם, ואני אחזור על זה שוב. לא דנים על זה ברמה עקרונית, דנים על זה ברמה עניינית. כל נושא עידון באופן ענייני, רציני ואחראי, ובכל דבר נחליט כשההחלטה באמת תהיה על השולחן. All right. אין פה מה לנקוב באיזה שהן עקרונות על. מה שקורה לאנשי הימין, ברגע שהם משילים מעליהם את החליפה הפופוליסטית, אני מקווה שזה גם מקרה לאלי כהן, הם נשארים אנשי שמאל. זה מה שקרה לאריאל שרון, לציפי לבני, לאהוד אולמרט, לדן תיכון ולדן מרידור. הם פתאום מבינים שכן, צריך לבחור בדבר פשוט מאוד. בהיפרדות מהפלסטינים, זה המעשה הציוני הנכון, זה המעשה הלאומי הנכון, המחנה הלאומי האמיתי הוא מחנה השמאל, ואני מאחל לכולנו. אז דן מרידור ולימור לבנת, בהצלחה עם הממשלה הנוכחית. תודה רבה.